חברים וחברות, ועוד רבים שאינם נמצאים כאן, כי החצר שלנו קטנה מלהכיל את כולם. כפי שאתם רואים, אנחנו התלבטנו איפה לחגוג את האירוע הזה, ובסוף החלטנו לעשות אותו כאן, כי אנחנו בחוג מצומצם יחסית, כי אנחנו פשוט אוהבים את הבית שלנו, ונעים לנו כאן. לסיכום, מה שאני רוצה זה להודות לכם על ההשתתפות והעזרה בהכנת הערב, לאחל לכולם המשך בריאות טובה. איך אומרים בגילנו, אם יש בריאות טובה אז הכל טוב, ועם השאר נסתדר. הרבה שמחות, שלום בינינו, שלום עם שכנינו הקרובים והרחוקים, ושנזכה במהרה להחזרת החייל שליט. וערב טוב והמשך בילוי נעים. אמן. כבוד גדול לנו להיות סבבה. תודה רבה.